דרגים הזמנה שלה לי מישהי. אנחנו בציפורניים. מדרגים ציפורניים מהפינטרסט. מדרגים ציפורניים שלה לי עשתה ציפורניים. אני אומרי, הרוסה שלה לי, הולכים לדרג ציפורניים שלה לי עשתה במרוצת השנים. כן, בדיוק. בוא נתחיל. אוקיי. זה ללי הישנה, ללי לא עושה דברים כאלה יותר. חייב להגיד שאני... זה לא בנייה. שאני לא אוהב. לא, זה כזה מאוד עדין, ואז בום אגרסיבי עם הלב הזה. 4.5. שעשינו ביחד. 9.5. זה הולך ציפורניים קצרות. זה חמוד, זה כזה 7. זה חמוד, זה קצת דארק גרל, אימו גרל, כיתה ו' כזה בווייב. אבל זה יפה וזה חמוד. 7.5. אני כבר ממש אהבתי. פרנץ', גם הציפור אורך יפה, פפיונים, זה 9.5. לא. אני כבר רגיל לאורך המגניב. אבל אהבתי את הסטיילינג, כאילו, את 8. לא, זה לא משהו. זה קצת קרינג' האמת, חבל. 6. זה פאקינג מטורף. אחינועם, פשוט מדהים, מטורף. 9.5. אירוסין, 10. זה סנטימנטלי. ויפה. זה ממש מגניב. מאוד כזה, טויזרס. 9.5. מה קשור טויזרס? זה של בילי מטורף. זה רגע, יש הקסטומייד. שני צוצים. הקסטומייד, 9.5. תודה רבה לכולן שבאתן, שהקשבתן, שצפיתן. אתן מקסימות וחמודות. תעשו כיף, תעשו לייק, תעשו שייר. גם לי. תעשו לי. גם לי.